הבית השני, לא הראשון. גם לבית אחד אחורה השני. תודה רבה. יש על הדלת את ה... אתם תראו. כמעט חודשיים אחרי שנחטפו, בני הדודים ששירי ביבס חזרו היום בפעם הראשונה לבית של ירדן, שירי והילדים בקיבוץ ניר עוז. יוסי, אתה לא היית פה, נכון? לא, אבל גם לא היית פה לפני כן אצל שירי. לא, פעם ראשונה. ממש פעם ראשונה. ערימות של בגדים על הרצפה, הלול של כפיר והיצירות שהביא אריאל מהגן. כל מה שהרכיב את החיים של משפחת ביבס הצעירה, עד 7 באוקטובר, חרב. יש פה את הארסל של כפיר, יש פה כנראה כלב, היה פה כלב כנראה. לא כנראה, זה... כן, יש פה פרווה של כלב. של הכלב שלו, מה שנשאר מהכלב. צעצועים של כפיר. הוא שותה מבקבוק, הוא עדיין לא אוכל מוצקים, הוא שותה מבקבוק. הבקבוק הזה אפילו יש בו עדיין טיפה נוזל. כאן, בערימות הבגדים בממד, אותה פיג'אמה מהתמונה המשפחתית, שאין מי שלא מכיר אותה בישראל ובעולם. הנה הפיג'אמה של הבטמן. של התמונה המפורסמת של בטמן, שכולם הצטלמו איתם ביחד. על הפוסטר שלהם, נכון? נכון, אחד הפוסטרים, על הווידאוים. זאת נראית לי מידה שמתאימה לשירי. אריאל ממש חובב בטמן. יש סרטונים שלו שהוא רץ עם בגדים של בטמן. גם כשזה לא קשור לפורים, זה בטח קשור למשהו של היום הולדת שלו. ג'יימי מנסה למצוא בתוך ההרס הזה את הפיל הוורוד של התינוק כפיר. אני מנסה שהיא תמצא לי את הבובה הזאת. כפיר נלקח מפה שהוא היה בן 9 חודשים, ממש בקרוב הוא כבר יהיה בן 11 חודש. כן. אני מקווה שלפחות כפיר זכה לקחת את הבובה שהוא כל כך אוהב איתו ביחד. קצת קשה למצוא איזה פה. אולי הוא זכה לקחת איזה איתו. מכאן, מהשביל המוביל לבית, תועדה לאחרונה שירי כשהיא עוטפת את ילדיה, בזמן שהמחבלים מתעדים הכל ומנסים להישמע הומנים. בסרטונים שהעלו המחבלים בעצמם, מתועדים ניסיונות הפריצה בעוד בני המשפחה מסתתרים בממד. היה להם מאוד חשוב להיכנס לפה. יש את הסרטון שמראה שאחד עולה פה על החלון, כן. ומנסה לפרוץ דרך החלון, והיה בן אדם נוסף שהגיע עם מקדחה כזאת, אם אני זוכר נכון, ועבדו פה על הידית. כן. אני רק רואה, כאילו, אני מנסה להבין מה לזזל עבר פה, כאילו, מה... כמה זה נורא זה היה, כי את יכולה לראות את הקאוס שיש פה, ואת מבינה כמה... עכשיו אני מבין את הפחד שלה בעיניים. אני מבין את הצעקה בלי קול, שאמרתי לך שבסרטון, שהיא צועקת בלי להוציא קול. עכשיו את, כאילו, את רואה מה קורה פה, ואת... יכולה רק לדמיין. גם היום, אל מול הקריסה של המסע ומתן, ואל מול המניפולציות של החמאס, יוסי, ג'יימי וכל שאר בני המשפחה בוחרים להמשיך להיאבק עד שהמשפחה היפה הזאת תחזור הביתה. יש בי איזו אמונה אמיתית שהם חיים והם בסדר. אבל גם אסור לי להאמין אחרת, אסור לי לחשוב לרגע אחרת. אנחנו חייבים להחזיר אותם, חייבים להיות פה.